לדוגמה, אם אנחנו רוצים לארגן כנס, מישהו צריך לשלם עליו. מישהו לשלם עליו זה גוף משפטי, זאת אומרת, עמותה יכולה לעשות את זה, אנשים פרטיים כבר קצת יותר מסובך, מי עושה את החסויות וכאלה. עכשיו, גוף משפטי מרמז ריכוזיות, וריכוזיות עומד בדיוק הפוך מכל מה שתוכנה חופשית מדבר עליו. תוכנה חופשית מדבר על זה שאני רוצה לעבוד על קוד, אני עובד על קוד. לא צריך לתאם את זה עם אף אחד, אני לא צריך... תוכנה חופשית זה דבר מבוזר מטבעו. ולכן, נשאלת השאלה למה בעצם בכלל צריך עמותה כמו עמותת המקור. כשעמותת המקור קמה, היא שמה לעצמה שתי מטרות. הראשונה זה כדי שיהיה גוף משפטי שייצג את הקהילה. בשביל דברים כמו אוגוסט פינגווין, ובכלל, בשביל צריך לקנות שרת, צריך לעשות הסכם עם ספק אינטרנט, צריך גוף משפטי שיעשה את זה. זה מטרה אחת. המטרה השנייה היא שלפעמים מאוד מאוד בריא לאינטרסים שלנו, אם אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, אני לא לבד, אני לא שחר שמש. אגב, לכל מי שלא מכיר, אני שחר שמש, חבר ועד בעמותה. תלוננו בעבר שלא הצגתי את עצמי, אני מתנצל. אני, זה דבר אחר לגמרי להגיד, אני שחר שמש ואני חושב שכשאני מגיע למשל לוועדה של הכנסת, זה דבר אחר לגמרי להגיד, אני שחר שמש, אני חבר ועד בעמותת המקור שמייצגת את. במקרה הראשון אני מדבר בשם עצמי, במקרה השני, לפחות ברמת התיאוריה, אני מדבר בשם קהילה רחבה יותר. ובעצם אלו היו שתי המטרות שעמדו נגד עיניהם של דור המייסדים של עמותת המקור, ואחת הבעיות המרכזיות של העמותה זה שחוץ מזה שהעכבר לא עובד, זה שאת המטרות האלו השגנו בעצם. יש עמותה, היא כמו שעיניכם רואות, היא מסוגלת להרים כנסים, היא מסוגלת לדבר עם גופים אחרים. אפילו את המטרות המשניות של איך אנחנו מייצרים גוף שמדבר, שאנשים יודעים לאן לפנות כשצריך לדבר על לינוקס או על מוזילה. גם את זה השגנו. לא השתלטנו על כל פעילות התוכנה החופשית בארץ, וטוב שכך, כי לא הייתה שום כוונה לעשות את זה. אדם שעובד ומפתח תוכנה. עושה את זה בשל עצמו, בשם עצמו ובשביל עצמו. והכל היה טוב ויפה ולא הייתה שום בעיה עם זה, אלמלא ההצלחה עוררה את התיאבון. ובפרט, אלמלא נוצר מצב שממש יש כסף. שזה בעצם כאילו עד שמגיעים לנושא הכסף הכל קל. אבל יש כסף. ובעצם חלק ממה שאני מנסה להגיד פה זה שאנחנו נשמח להצעות, חוץ מהצעות לעוד כסף כמובן, אנחנו נשמח גם להצעות לאיך מוציאים את הכסף הזה. זאת אומרת, היו על זה הרבה דיונים, נשמח שיהיו עוד דיונים, כמובן לא בפורום הזה, אבל העמותה ברמת העיקרון תשמח להרחיב את תחומי הפעילות שלה לדברים שבמגבלות הקיימות, כן? זה שיש כסף לא אומר שיש הרבה כסף, אבל נשמח להצעות בנידון. מה כן עשינו? מה היה לנו השנה? אז במישור הרחב, אוקיי? אם מסתכלים על השנה האחרונה, קרו בה כמה דברים מעניינים. הדבר הראשון שקרה, הדבר הראשון שקרה הוא אובונטו. אובונטו התחיל בתור עוד הפצת לינוקס, אבל לפחות על פי דעתי האישית, בתור מישהו שאיננו משתמש אובונטו, הוא השיג דריסת רגל
שאולי אפילו הולכת לכיוון של אותו הולי גרייל, אותו גביע הקדוש של לינוקס על הדסק. זאת אומרת, אם אתם עוקבים אחרי פורום לינוקס של תפוז למשל, כמות הפניות שבשנה האחרונה של אנשים שאומרים, באתי, התקנתי קובונטו, התקנתי אובונטו, ואני צריך ככה וככה. זאת אומרת, אנשים שבפעם הראשונה בחייהם נגעו בלינוקס על אובונטו. לדעתי מדובר פה על איזשהו שינוי שהוא שינוי מהותי. מעבר לזה שבתור משתמש דביאן זה מאוד מוצא חן בגלל שבעקבות ובזכות אובונטו, ליאור מסמן לי, אל תגיד משתמש, תגיד מפתח דביאן. שבתור משתמש דביאן מאוד מוצא חן בעיניי שסקייפ ואורקל וחברות שיוצרות מוצרים שהם מוצרים קנייניים היום מפיצות את המוצרים שלהם בפורמט דב, פורמט החבילות של דביאן, וזה לא בגלל שהן חושבות שאנחנו נריץ את זה על דביאן, הן חושבות שאנחנו נריץ את זה על אובונטו. אבל זה בעבר לרמה האישית, ברמה הכללית אנחנו רואים פה שיש פה איזשהו ניסיון מיינסטרים של לינוקס, אולי בפעם הראשונה, באותו תחום אלוסיב שנקרא דסקטופ. עוד דבר שקשור בדסקטופ זה Windows Vista שיצא השנה. כן, יצא השנה, בוא נסח את זה ככה. כש-XP יצא, עד ש-XP הפך להיות סטנדרט, עברו סדר גודל של 2.5. בדרך כלל אחרי 2.5 מייקרוסופט הייתה כבר מוציאה עוד מערכת הפעלה. זאת אומרת, זה עבר המון זמן עד ש-XP הפך להיות התקן של מה שאנשים מריצים. אנשים החזיקו בשיניים בווינדוס 2000, ובווינדוס 98 הם החזיקו בשיניים ובציפורניים. ויסטה עומד, אלא אם כן יקרה איזשהו משהו יוצא דופן, ויסטה עומד להפוך להיות לתקן. אל תשלו את עצמכם. עומד להפוך להיות לתקן, אתן לכם אנקדוטה משעשעת. ב-98, אתר שמוכר, למה יש לי להתאים? אתר שמוכר תוכנות אונליין, פרסם את הסטטיסטיקות שלו. רדת לינוקס וסוסה לינוקס, כל אחד בנפרד, מכר יותר חבילות ריטייל מאשר Windows 98. מה זה אומר לנו? יש כסף בתוכנה חופשית. לא? כן. מה שזה אומר לנו, זה אומר לנו שתוכנות של מייקרוסופט לא נכנסות דרך הריטייל. הן נכנסות על ידי זה שהן מפוצות על מחשבים חדשים. הסיבה ש-XP לקח לו 2.5 זה לא בגלל שמישהו הלך ועשה אפגרייד ל-XP, אלא בגלל שאחרי 2.5 מספיק אנשים החליפו את המחשבים שלהם, קיבלו XP pre-installed על המחשב, כדי שהוא יהפוך להיות התקן. ואלא אם כן יקרה משהו מאוד מאוד יוצא דופן, זה יקרה גם לויסטה, זה רק שאלה של זמן. זאת אומרת, עד כמה שויסטה היום סאקס, זה לא המדד, זה לא השאלה של זה. ואם אנחנו רוצים לעשות משהו לגבי זה שיהיה רק מערכת הפעלה אחת גם עוד 5 שנים, אז יש חלון לא מאוד מאוד גדול שבו הדבר הזה צריך לקרות. תקחו את זה בחשבון. יש שם אחד שמתקשר לשני השקפים האחרונים, והשם הזה הוא דל. הסיבה שמתקשר לשני השקפים האחרונים זה בגלל שדל עשו שני צעדי OEM שמשפיעים על מה שאני אמרתי עכשיו. דל הם ה-OEM הגדול, נמצא למחשבים הגדול ביותר בארצות הברית היום. דבר אחד שדל עשו, הם אמרו, אנחנו את המחשבים החדשים בדיפולט נותנים עם XP, לא עם ויסטה. זאת אומרת שאותו שרון שדיברתי עליו, של מתי החלפתם את המחשבים שלכם עד שויסטה הופך להיות תקן, יש עוד 0.5 שנה. לא, עוד פעם, אל תיקחו את זה כדל עם החברים שלנו, הם לא עושים את זה, הם עושים את זה כי הם חושבים שזה נכון להם, אבל הנכון להם הוא
הם ימשכו את זה כמה שהם יוכלו, אבל הם לא יוכלו לזה. הדבר השני שדל עשו, זה הם התחילו למכור מחשבים שמגיעים pre-installed עם לינוקס. נחשו איזו הפצה. זאת אומרת, לפחות על פניו יש ברירה. לא ברור שהמחשבים שהם מוכרים עם אובונטו באמת יותר זולים מהמחשבים שהם מוכרים עם XP וזה, ולא ברור שבכלל משווקים את זה. נכון, הכל נכון. אבל זה איזשהו שינוי. דבר שלישי שמשפיע על תחום של, של הדסטופ, זה Mac OS X. אנשים היו מוכנים כבר להספיד את אפל. חיכו עם המאדרים כדי לחסות את המחול. ומה שאנחנו רואים, זה שהמערכת הזאת זוכה לאיזושהי פריחה. עכשיו, למה זה רלוונטי לנו? כי בסך הכל אנחנו מדברים על תוכנה חופשית, וזאת תוכנה קניינית. כן, אף אחד לא יתבלבל מה-BSD שיש לזה. הסיבה שזה רלוונטי לנו, זה בגלל שככל שיש יותר מקום לשתי מערכות הפעלה, הדגש הופך להיות מהתוכנה להתקנים. וככל שהדגש הופך להיות מהתוכנה לתקשורת של התוכנה עם תוכנות אחרות, ככה יותר קל להכניס גם שחקן שלישי. במילים אחרות, ככל שיותר אנשים משתמשים במק, יש יותר אנשים שעכשיו לא מעולים על One Microsoft Way, וכתוצאה מזה, אם לינוקס יהיה יותר טוב להם, אנחנו רוצים לקוות שאנחנו אומרים לאנשים לינוקס בגלל שהוא יותר טוב לאנשים, ולא כי אנחנו איזשהו פנאטים שאומרים לינוקס הוא בכל מחיר, אז הם ישתמשו בו. ברגע שאתם יצאת מהשלשלות, אז אתם בנוי לבדוק אלטרנטיבות. לגבי העמותה עצמה, דברים שעשינו בשנה האחרונה. אז שוב זה חוזר לנושא הכנסת. בהחלט, התוכן של השנה מאוד מאוד בסימן ממשל, וזה נובע קצת מזה שאני אמרתי לאנשים איזה דברים מעניינים יש לכם להגיד וזה מה שבא, אבל הרבה מזה זה בעצם איזשהו אינדיקטיבי למה שגם פעילות של המקור השנה. והרבה מהפעילות שלנו הייתה בניסוע לירושלים. ואם זה החוק המאוד מאוד אומלל של אבשלום וילן, זה בעצם התחיל את השנה, זה היה במס ספטמבר שנה שעברה, שניסה בעצם להכניס איסורי עקיפה של אמצעים טכנולוגיים, DRM, DMCA, או סליחה, החל סעיפים אחרים של ה-DMCA. אם זה הרבה פעילות בתחום של חוק זכויות יוצרים, חוק זכויות יוצרים בימים אלו עובר דרך הכנסת ברענון, ויש בעצם דיונים של ועדת הכלכלה, שבאים ואומרים, אוקיי, הסעיף הזה, מי חושב שצריך להכניס שינויים, מה תנו הנמקות בעד ונגד, והחוק עצמו הוא, לפחות לטעמי האישית, הוא חוק די סביר, כמו שהוא מתהווה, אבל זה משהו שצריך להגן עליו. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על סעיף מתוך הצעת החוק, סעיף 24, בעיקרון סעיף 18 או 19, אני כבר לא זוכר להגיד לכם בדיוק 18, אם אני זוכר נכון, הוא סעיף השימוש ההוגן. 19? שבעצם אומר, יש את הזכויות של בעלי הזכויות, עכשיו יש את החרגים. החריגים זה הדברים שאתם לא צריכים ללכת לבעל הזכויות כדי לבקש זכות. ויש סעיף כללי של מה זה חריג באופן כללי, וגם שם יש שיפורים מאוד משמעותיים ממה לחוק אחרים. ואחר כך יש סדרה של סעיפים ספציפיים, שסעיף 24 מדבר על תוכנות מחשב. עכשיו, אני מצטער, זה השקף היחידי מלל בהרצאה הזאת, אז כל המלל משתפך פנימה, אז יש המון, אבל... מה? זה כמעט אותו
ברמת העיקרון, מה שאנחנו רואים פה זה... תשימו לב לסעיף הזה. העתקה של תוכנת מחשב או עשיית יצירה נגזרת מן המותרים למי שמחזיק עותק מושה של תוכנת המחשב למטרות של הלל. תיקון שגיאות בתוכנת המחשב או התאמתה למערכת מחשב או לתוכנת מחשב אחרת. התאמת מערכת מחשב או תוכנת מחשב אחרת כך שיוכלו לפעול עם תוכנת מחשב זו. מה שכתוב פה זה reverse engineering, חבר'ה. מה שכתוב פה זה ש-reverse engineering הוא fair use. שזה סעיף שהיה צריך להילחם עליו, זה לא היה סעיף שבא בקלות. ומעבר לזה שאנחנו נלחמנו עליו, אנחנו דרך אגב ומאוד מאוד היו פעילים בזה איגוד האינטרנט, הסעיף הזה מכיל עוד תת סעיף היום, שמדבר על reverse engineering לצורך בדיקת אבטחה. איך אני יודע שהתוכנה שקיבלתי עושה לא יותר ולא פחות מכמה שאני חושב שהיא עושה? שאין בה טרוג'ן. אם אני לא יכול לעשות לה reverse engineering, בעצם אין לי אף כלי, או ננסח את זה אחרת. אם מישהו לא יכול לעשות לזה reverse engineering, לכם אין כלי לדעת את זה. וזה שינויים שקרו בין השאר כתוצאה מפעילות שלנו. נושא מאוד כואב, שגם כן, ניסו להכניס פה, ניסו להכניס בדרכים אחרות, ועוד ינסו, או שמענו את המילה האחרונה בתחום הזה, הוא כל מה שקשור ל-DRM, Digital Rights Management. יש פה מישהו שלא יודע מה זה. מה שאתם ראיתם, האם מישהו ראה את זה פעם ראשונה בחיים שלו? אני פשוט לקחתי 7 שניות כדי שלא, אף אחד לא יטען שאני... מה? בגלל זה לקחתי רק 7 שניות. העזרה מוגנת, כן, גם העזרה מוגנת. אבל מה שמעניין אותי לגבי העזרה הזאת זה לא העזרה עצמה. מישהו פעם ניסה לעשות פסט פורוד, סקיפ על העזרה הזאת? אי אפשר. אלא אם כן אתה מוריד את זה כשאתה צורך לדיסק, ואז אין את זה. זאת אומרת, ניחא שמתם עזרה. ניחא. אבל אני רוצה לדלג עליה, בסדר, אני יודע, אסור, הבנתי, אני קניתי את הדיבידי, זה לא... אני לא יכול לדלג עליה. זאת אומרת, אני יכול לדלג עליה. למה אני יכול לדלג עליה? כי אני לא, לא רואה דיווידים במכשיר דיווידי, אני רואה אותם עם סיין. זו תוכנה חופשית, אז הוא מסתכל על הביט הזה שאומר אסור לדלג, אומר כן, ומתעלם ממנו. זה הזמן שהולכים לבדוק אם הפופקורן מוכן. כן, אני קורא לזה לעשות rewind לדיווידי. אבל לשים אותו בזה, לתת לכל הפרסומות לעבור בינתיים לזה. כן, אבל הנקודה היא... הנקודה היא שאם אנחנו נקבל את החוקים שמגינים על ה-DRM, הרי שעצם זה שמי שיצר את ה-DVD אמר אסור לעשות סקיפ על הפרסומת הזאת, למרות שברור לגמרי שזה בתוך שימוש ההוגן שמותר, מרגע שבעל ה-DVD, מי שיצר את ה-DVD אמר אסור, זה הופך להיות חוק. מכיוון שאומנם מותר לי לדלג על הפרסומת, אבל המכשיר שלי לא מדלג, ואסור לי לייצר מכשיר שכן מדלג. אז כן, זה לא חוק שאסור לדלג, אבל אם אתה עושה מכשיר שכן מדלג, או אם אתה מדלג בעצמך, אז אתה נכנס לכלא. אז... וכמו שאמרתי, אנחנו הצלחנו, שוב, עם הרבה אנשים טובים אחרים, התגייסויות של האקדמיה, להילחם בסעיפים האלו, ובינתיים בהצלחה. אבל אם אתם שואלים על מה עשינו. עוד דבר שבו עבדנו זה ועדה של ועדת הטכנולוגיה והמדע של הכנסת התכנסה כדי לדון בעבודה, בהתאמה של אתרים בכלל ואתרי הממשל בפרט לדפדפנים אלטרנטיביים.
בוא נגיד זה ככה, הניצחון הגדול שאני רואה מההשתתפות בוועדה הזאת, זה שאני איתרתי שם את עורך דין אייל סגי, שבין השאר מייצג גם את מייקרוסופט, והוא לא מצא לנכון להשתתף בדיון. זאת אומרת, הוא לא שמע שם שום דבר ש... פרשנות שלי, כן? שהיה לו שנוי במחלוקת. וזה בגלל שהמוקד של הדיון מבחינתנו היה לא צריך לעבוד על זה או לא צריך לעבוד על זה, אלא צריך לעבוד לפי תקנים. יש תקנים, תתאימו את עצמכם אליהם כדפדפן, תתאימו את עצמכם אליהם כאתר, ודברים יעבדו. וככלל כמדיניות אנחנו מאוד מנסים ש... שזאת תהיה הגישה, זאת אומרת שלעבוד לפי תקנים וזהו. דרך אגב, זה הלוגו של XHTML שנוצר מחדש על ידי בצורה וקטורית בערך 10 דקות עבודה, אז אל תשוו אותו מול המקורי, כי הוא לא זה. למה לא לקחת את המקורי? כן. בתחום היותר... אישי, יותר ממוקד של, של העמותה, קרה עוד דבר אחד בשנה. חברת אקטקום שליוותה אותנו, יש פה אנשים שיותר היו מעורבים באוגוסט פינגווינים הראשונים ממני, אבל גם, גם הרבה הרבה לפני היצירה של המקור, זאת אומרת, חברה שהייתה מאוד מאוד עזרה בכלל לכל הפעילות בתחום של תוכנה חופשית בארץ, נקנתה על ידי בזק בינלאומי. במקביל לזה שזה קרה, אנחנו היינו בדיוק בנקודה שבה אמרנו, הגיע הזמן להחליף את השרתים של המקור. קיבלנו תרומה של שרת ממרק וולוביק, שאני לא רואה אותו כאן. הוא היה כבר מודיע לי אם הוא כאן כנראה. ובעצם השילוב של שני הדברים האלו שקרו פחות או יותר ביחד הכניס הרבה מאוד אתרים של הקהילה, כולל את האתרים של המקור, לאיזושהי טלטלה. היו דרמות שהיו חלקן מיותרות, זאת אומרת, זה לא כאילו שלא היינו מסתדרים בסוף, אבל אני מאוד מאוד שמח להגיד שבזק בינלאומי, אחרי טיפה התחלה רופרפת, אמרה שכן, הם יקחו, ייתנו חסות לכל הנושא שגם של האתרים, הם גם נותני חסות ראשיים בכנס השנה, ואפשר בהחלט להגיד שהסתדרנו בסופו של דבר, עד כדי מעברים ש... בוא נגיד שחלק מהדומיינים של המקור, החל מאתמול בלילה, לא זמינים, לא הראשיים בהם, אבל... אבל איגלו.org.il ופרויקט המקור יצטרכו לעבור לשרת החדש בלי השרת הישן למעלה בינתיים, כי החל מאתמול בלילה השרת הישן למטה, אז עובדים על זה. אם כבר, קצת קשור לענייני חוקים וקצת קשור לענייני השרת החדש, אחת מהדרכים ש... שיש כדי להתמודד, אחד החוקים שנגיד העמותה בחרה שלא לפעול בו נגדו, למרות שחלק מהאנשים, כולל אני באופן אישי מאוד נגדו, זה החוק שמדבר על הצנזורה של האינטרנט. שהייתה החלטה שזה לא מספיק בתוך הגבולות גזרה של מה שהעמותה צריכה לפעול בו. מה שכן, אחד מהכלים שהמטרה שלו להתמודד עם צנזורה, כלי שנקרא תור, הוא כלי שבעצם כשלא היה ברור אם רמון יצליח להגיע או לא, אז חשבנו שנמחזר איזושהי הרצאה שנתתי בחיפוקס על תור, אבל רמון כן בדרך, אז תעצו בהזדמנות אחרת לשמוע את ההרצאה. תור זה כלי שמאפשר לכם לגלוש באופן אנונימי, והוא עושה את זה באמצעות זה שיש שרתים מבוזרים, שתורמים בעצם לאנונימיות של הגולשים. התנועה שלכם עוברת בין השרתים עד שהיא יוצאת משום מקום לא צפוי. נכון להיום, העמותה מריצה את שרת התור הגדול ביותר בארץ.
כאשר בשאר העולם. אחד מהדברים שהיה לנו השנה, זה הסכם מייקרוסופט נובל, ובעקבותיו עוד כמה הסכמי מייקרוסופט. מייקרוסופט לינספייר, אני באופן אישי מהפחות מודאגים למען האמת, אבל בהחלט יש חשש, למי שלא מכיר, יש פה מישהו שלא מכיר? מייקרוסופט, תזכיר לנו מי זה? כן. החשש הגדול מההסכם הזה זה שבעצם נוצר פה מצב שיש כיסוי פטנטים חלקי שעלול להקטין את החופש שאתם מקבלים מהתוכנה. זאת אומרת, עלול להיות מצב שבו אני כתבתי תוכנה, שחררתי אותה תחת GPL מתוך מטרה שכשאתם משתמשים בתוכנה יהיה לכם את החופש לערוך אותה. אתם אבל קניתם אותה מנובל, תחת כיסוי פטנטים שבעצם אומר, ברגע שאתם משנים את התוכנה, אתם מאבדים את כיסוי הפטנטים. והסיבה שאני פחות מהמוטרדים זה כי לא נשארתם באמת עם פחות חופש מכמה שהתחלתם איתו, אבל בהחלט היו התייחסויות לדבר הזה בתוך דבר אחר שקרה השנה, וזה ה-GPL גרסה 3. שלא נדבר על זה יותר מדי כדי לא להרוס לך את ההרצאה ששכחנו להכניס ללוחות זמנים. עוד דבר שקרה השנה, זה שכמה פרויקטים, כמה תוכנות מאוד מאוד תשתיתיות, מאוד מאוד בשימוש, הפכו במקרה הקיצוני מקנייניות לחופשיות, ובמקרה ה... יש איתנו פחות ויש איתנו שיותר קיצוני, מכאילו חופשיות לחופשיות. אז בקטגוריה הראשונה אנחנו יכולים לציין את ג'אווה, שפורסמה תחת, או לא כולה עדיין, אבל לאט לאט, תחת רישיון חופשי, ומה שאפילו יותר מפתיע תחת ה-GPL. זה מפתיע כי סן היה בעבר את התחושה שהם לא כל כך אוהבים את ה-GPL. מה? Second Life הוא פחות, הוא משפיע עליך אם אתה מאוד מעוניין בזה, אבל זה לא זה. מה שאני יותר מדבר עליו, זה הפרויקטים שהיו כמעט חופשיים. זאת אומרת, פרויקטים שברמה כזאת שהם אמרו על עצמם שהם open source, אבל הסתכלתם על הרישיון, יש שם כל מיני סעיפים של אתם חייבים לתת לנו להשתמש בקוד שלכם. או אתם חייבים לידע אותנו, אתם חייבים... דברים שהם לא בדיוק חופשיים, ויש כמה וכמה חברות כאלו שאמרו, אוקיי, GPL. כשבכלל זה חלק מאיזושהי מגמה כללית שצריך להבין. יש טענה, שאני בהחלט אחד האנשים שמבינים את ההיגיון מאחוריה, שאומרת, צריכים להיות שלושה רישיונות חופשיים. GPL, LGPL ו-BSD. וכל רישיון נוסף, גם אם הוא חופשי, אבל שאומר, תעשו ככה וזה, ואתם צריכים להעביר הלאה וקצה, ופטנט וכאן, אולי מכסה טוב את מה שאתם רוצים להגיד על התוכנה שלכם, אבל מאוד מאוד מסבך גם את המשתמשים שלכם, וגם בעצם מאיים על החופש שאתם רוצים לתת, כי... עכשיו אני לא יכול לקחת קוד שהוא GPL ולהשתמש בו, כי אני לא יודע אם זה תואם GPL. אני לא יכול לקחת קוד שהוא LGPL ולהשתמש בו, כי אני לא יודע אם זה תואם LGPL. זאת אומרת, אני במצב שבו הרישיון אולי חופשי, אבל הקוד סגור בפניי. לסיום אני רוצה להגיד כמה תודות. אז דבר ראשון ולפני הכל, איפה נעלמו חצי מהלוגוים פה? כן. אז היו פה יותר לוגוים. האם יש מתכנת בקר? אני לא יודע, אני לא ראיתי את יונתן פה למען אמת. השאלה היא למה דבי המצוזרת. רציתי להגיד המון תודה לספונסרים שלנו.
בסופו של דבר, לארגן כנס זה עולה כסף, והכסף בא מפה כי עמותה חיה מתרומות, אין מה לעשות. ורציתי גם להגיד המון תודה לאנשים שעבדו די קשה כדי להביא לכם את הכנס היום, אם זה אורי עידן שאחראי על הדוכן הרשמה, אם זה שלומי פיש היה אחראי לאתר, אבל בכלל היה שם לעזור, אם זה מריאנה ושלומי, שלומי לובטון ודותן מזור, שאתמול ישבו והדביקו את המדבקות של הפולדרים וזה, אם זה ערן חן בכלל הצוות של חבר'ה של של המועדון הירושלמי שצילמו ויעלו את זה ליוטיוב, נכון? אוקיי. שחר מזרחי על הלוגו, שבדיעבד היום אמרנו, היי, אבל היה לי את זה ברזולציה הרבה יותר גבוהה. לסיום כמה הודעות. ההודעה הראשונה היא שבשני לתשיעי יש לנו אספת חברים. באספת חברים הזאת, חוץ מאיזה כמה שינוי תקנון, שיש שני דברים על הפרק. אחד זה החלפה של הוועד ושל ועדת הביקורת, שצריך לעשות את זה מדי פעם, עברה שנה אז זה רק כמו זמן טוב. דבר שני, ואני, אם זכור לי נכון, ללא תקדים, אישור של הדוחות הכספיים של העמותה. זאת אומרת שזה לא תקדים, זה כי עכשיו לא ה-31 בדצמבר, זה התאריך האחרון שבו אפשר לעשות את זה. ואני מאוד מבקש מאנשים שחושבים שהם רוצים לתרום, שהם רוצים לעזור בניהול של הסיפור הזה, בפרויקט הזה, הפתקה הזאת שנקראת עמותת המקור, להגיש מועמדות. ובכלל, אם אתם חברים, אתם מוזמנים להגיע. זה דבר אחד. דבר שני, אם יש פה אנשים שבאים ממה שמכונה התעשייה, משרד התמ"ת מבקש לידע אתכם שהם מוכנים לעזור עם קורסים של הסבות מקצועיות, לעזור ברמה כספית. יש לזה תנאים מסוימים של כמות מסוימת של אנשים שצריכים להיקלט אחר כך, אבל זה פשוט כאילו מסלול שהם מרגישים שיכול לעזור, שהם למשל לא רואים כל כך פנייה מהכיוון של לינוקס, אז זו הסיבה שאני מעלה את זה בכנס הספציפי הזה. ותדעו שהמסלול הזה קיים. וזהו, אלו הנושאים האלו.